על כל רגע ורגע כותב הגוהד מבילנר שאודום חויסי מספיד זויכה לאויר הגונוז שאין כל מלאך ובריה יכוי לי מי שואר. כלל ח' מלכות איסורי לשון הרע, סעיפים ה' ו' וז'. היום בעזרת השם נלמד את הדין של סיפור בגנות אנשים שיצאו מכלל עמיתך. לפני שניגש לדברי החופץ חיים, צריך להבחין בין ההלכה שהחופץ חיים הולך לבאר בסעיפים ה' וו' לגבי אפיקורסים ודומיהם, שהם יצאו לגמרי מכלל עמיתך ועליהם מותר לדבר בלי שום הגבלה, לבין מה שיבואר לאלן בסעיף זין, שאומנם מדובר גם כן על אדם רשע שפקר בעבירות במזיד, אבל כל זמן שהוא רק מומר לתיאבון וכיוצא בזה, אז אומנם מותר לדבר עליו לשון הרע לפי מה שמותר, כפי שנבאר לאלן, אבל יש כמה תנאים בדבר הזה. אז נתחיל קודם כל את סעיף ה', שבו מלמד אותנו החופץ חיים את הדין של סיפור לשון הרע על אפיקורס. אומר החופץ חיים, שכל האיסור של לשון הרע, זה רק על האיש כזה שעל פי דין תורה הוא עדיין בכלל עמיתך. עמיתך הכוונה עם שאיתך בתורה ובמצוות. אבל אנשים כאלו שאנחנו מכירים בהם שיש בהם אפיקורסות, מצווה לגנותם ולבזותם, בין בפניהם, בין שלא בפניהם, בכל מה שאנו רואים עליהם, או ששומעים עליהם. כמו שכתוב בפסוק, באיסורים של הונאת דברים ושל לשון הרע, לא תונו איש את עמיתו, ולא תלך רכיל בעמך. והאנשים האלו שהם אפיקורסים הם לא בכלל הפסוק הזה, כי הם לא עושים מעשה עמך. וכן מבואר בפסוק שאומר דוד המלך, הלא משנאיך השם אסנה ובתקוממך את קוטט, תכלית שנאה סניתים לאויבים היו לי. כפי שמביא כאן החופץ חיים בבאר מים חיים, סעיף קטן י' את דברי האובויס דה רבי נוסון, פרק ט' ז' פסקה ה', שמבואר שלא נאמר שצריכים לאהוב את החכמים ולשנוא עמי הארץ, אלא את כולם צריכים לאהוב, ואת מי אנחנו צריכים לשנוא? את המינים והמשומדים והמוסרים והמלשינים וכל כיוצא בהם. ועל אנשים כאילו מותר לדבר לשון הרע בלי הגבלה, כפי שכותב כאן החופץ חיים בבאר מים חיים סעיף קטן ח', שבסיפור לשון הרע על אפיקורס וכדומה לא צריכים את כל הפרטים שמבוארים לאלן בכלל י'. מה נקרא אפיקורס? אומר החופץ חיים שאפיקורס נקרא אדם שכופר בתורה ובנבואה מישראל, בין בתורה שבכתב, בין בתורה שבעל פה. בכל אחד מהם, אם הוא כופר, הוא נקרא אפיקורס, ואפילו אם הוא אומר שכל התורה מן השמיים, חוץ מפסוק אחד, או כל וחומר אחד, או גזירה שווה אחת, או דקדוק אחד, גם הוא בכלל הזה. אנחנו מחויבים לדעת שכל התורה, כולל כל התורה שבעל פה, הכל נמסר לנו מסיני, וזה התנאי שאדם חשב כיהודי מאמין, אם הוא כופר באחד מהדברים האלו, הוא נעשה אפיקורס. למעשה בגמרא במסכת סנהדרין, דף צדיק ט עמוד ב, מבוארים עוד כמה סוגים של אפיקורסים. החופץ חיים כאן לא הביא את כל הסוגים. הסיבה לכך כי באמת כל הסוגים של אפיקורסים, השורש של כולם הוא אחד, שהוא זלזול בחשיבותם ובכבודם של חכמי ישראל, וההכרה שכל מילה שלהם היא תורה מן השמיים, שנמסרת לנו על ידם של החכמים מדור לדור, וכל סוג של כפירה או זלזול בעניין הזה, מחשיבה את הכופר בזה כאפיקורס, ולכן ברור ופשוט הדבר שכל הסוגים של אפיקורסים שמבוארים שם בגמרא, שווים לעניין הדין הזה. כמו כן, בכלל הדין הזה של יציאה מכלל עמיתך, חוץ מאפיקורס, נכלל גם מי שהוא מוסר או מלשין, וכן מומר להכעיס אפילו בעבירה אחת, כגון שהיה לפניו היתר ואיסור ששווים בטעמם, והוא לקח ואכל דווקא את האיסור ולא את היתר כדי להכעיס, אז אפילו על עבירה אחת הוא גם כן יצא לגמרי מכלל עמיתך, וכן מומר לכל התורה כולה, אפילו אם הוא עושה את זה לתיאבון, אם הוא עושה את זה לכל התורה כולה, הוא פוקר, אז אפילו כשזה לתיאבון, הוא גם כן יוצא לגמרי מכלל עמיתך, ואותו הדבר אם הוא אומר לתיאבון לעבירה אחת, אם זה עבירה של עבודה זרה, או של חילול שבת בפרסיה, בזה גם בעבירה אחת, אפילו לתיאבון יוצא מכלל עמיתך לגמרי, כל האופנים הללו שלמדנו עד עכשיו,
כיוון שהאדם הזה יוצא לגמרי מכלל עמיתך, לכן מותר לדבר עליו לשון הרע, ואין בזה שום תנאים והגבלות כלל. מכל מקום, הוסיף החופץ חיים בסעיף ו, שכל זה דווקא אם הוא שמע מאותם אנשים בעצמו שדיברו דברי אפיקורסות, אבל אם רק אחרים אמרו לו כך שהם אמרו דברי אפיקורסות, עדיין אסור לנו לסמוך על כך כדי לגנותם, וגם לא להחליט את זה בלב, אלא רק צריכים לחשוש ולברר את זה. אפשר גם להזהיר אחרים שלא יימשכו אחריהם ולא יתחברו איתם, כדי שלא ינזקו על ידי כך. אבל אסור עדיין להאמין, וכל וחומר שלא לפגוע בהם בשום דבר. אבל כמובן כל זה רק אם הוא שמע פעם אחת את הדבר הזה. אם האנשים האלו מוחזקים בעיר לאפיקורסים, פה גם אם הוא לא יודע את זה בעצמו, הוא יכול לסמוך על מה שכל אנשי העיר יודעים שאותם אנשים אפיקורסים, על סמך שמועות שיצאו כמה פעמים, כמו שהתבהר לאיל בכלל זין בסעיפי, ואז ודאי שגם אם הוא לא ראה בעצמו, הדין של אותם אנשים הם כאפיקורסים גמורים. אלא שלהשלמת הסעיף הזה ראוי להזכיר פה את הדין של תינוקות שנשבו, שמאוד נוגע בזמננו. הדין של תינוקות שנשבו מבואר ברמב״ם בהלכות ממרים, שכל מה שאנחנו נוקטים שמינים ואפיקורסים, אז הם יצאו מכלל עמיתך, זה רק במי שכפר מעצמו. אבל בני אדם הטועים שהדיחו אותם אבותם ונולדו במינות וגידלו אותם עליו, אז על זה אומר הרמב״ם שהם כתינוקות שנשבו בין הגויים וגידלו אותם הגויים על דתם, שהם נקראים אנוסים. ולמרות שאחר כך האדם הזה הודיעו לו שהוא יהודי והוא ראה יהודים איך שהם מתנהגים, עדיין אנחנו מחשיבים אותו כאדם אנוס, כיוון שגידלו אותו על ברכי אבותיו והוא גדל בטעות, לכן עליהם אנחנו לא מתייחסים כאנשים אפיקורסים ש... אנחנו מתירים עליהם את כל האיסורים שבן אדם לחברו, אלא אומר הרמב״ם שראוי להחזירם בתשובה ולמושכם בדברי שלום עד שיחזרו לאיתן התורה. ועל אותו הדרך מצינו בכמה מקומות בדברי הראשונים וגדולי הפוסקים האחרונים, שדנו על אנשים במצבים שונים, האם יש להחשיבם כתינוקות שנשבו או לא. בספר משנס ישראל של הגאון רב ישראל ויינמן שליט, סימן א', העריך בכל הסוגיה הזאת, יעוין שם. לגבי החילוניים שבזמננו, ידועים דברי החזוניש שכתב בכמה מקומות והובאו דבריו בספר חודשוני בהלכות שבס חלק ב' פרק מ', שאמר החזוניש שבזמן ההלם שנחרטה האמונה מנדלת העם, אומר שם החזוניש שעלינו להחזירם באבותות אהבה ולהעמידם בקרן אורה במה שידינו מגעת, ואנחנו דנים אותם כאנוסים ואסור לסנוע אותם, ורק איפה שהשתדלו איתם כשיעור ההשתדלות הראוי ובכל זאת הם מזידים, אז דנים אותם כמומר, ושיעור ההשתדלות בדבר הזה תלוי כפי התבוננות הדיינים כאשר יופיעו ברוח קודשם בהכרעת דינו. כך אומר החזוניש, ואומר שצריך על כל אחד ואחד בנפרד לדון על פי דיינים האם הוא יוצא מכלל עמיתך או לא. ולכן קשה להוציא אדם חילוני ולומר שהוא יצא מכלל עמיתך. לגבי האם דברי החזוניש נאמרו גם כלפי החילוניים שבזמננו, אז יש בזה מחלוקת בין פוסקי זמננו. לדעת מרן הרב אלישיב, מובא שם בספר משנת ישראל הנ"ל, שכל דברי החזוניש היו רק בדורו של החזוניש בתחילת הקמת המדינה, שאז עוד לא שמעו כל כך על הדת ועל שמירת השבת, אבל היום שהדברים מפורסמים, מודה גם החזוניש שחילוני היום לא נקרא כתינוק שנשבע. כך גם נראה מדברי השבט הלוי בחלק ב' סימן קופאין ב', שהיום שאנחנו נמצאים בארץ הקודש אין לומר תינוק שנשבע על חילונים, כי מי לא יודע משבס קוידש, ככה הוא כותב שם. מאידך דת הגאון רב ניסים קרליץ זכר צדיק לברוכה, שדברי החזוניש שייכים עד ימינו ממש, מכיוון שבדור האחרון נוצר מצב חדש שלא היה בדורות שלפניו, ולגביו לא דנו כלל הפוסקים, ולכן המציאות הזאת נמשכת גם בזמננו, ולכן על כל אחד ואחד מהחילונים צריך לחשוש לחומרה ולהחשיב אותו כתינוק שנשבע. ולכן מצד אחד צריכים להחמיר שלא להקל בו לגבי לפתור אותו מחליצה או לצרף אותו למניין וכדומה, מצד שני אסור לסנוע אותו או לצער אותו וכולי, וצריכים להחמיר עליו בכל הצדדים. וכמו שאומר החזוני, שצריכים להחזיר אותם באבותות אהבה ולהעמידם בקרן אורה במה שידינו מגעת, כמו שאומר החזוני. נעבור כעת לסעיף ז', אומר החופץ חיים,
אחרי שהחופץ חיים בייר את הדינים של אנשים כאילו שיצאו לגמרי מכלל עמיתך, מוסיף החופץ חיים שישנם עוד סוג אנשים שמותר גם אליהם לדבר לשון הרע, למרות שהם בדרגה פחות חמורה מאפיקורס, כגון אדם שמוחזק בעיר לרשע מפני שאר ענייני עבירות שמותר עבורם לגנות אותו, כלומר שהוחזק בפי הבריות משמועות שיצאו עליו כמה פעמים, ולא רק על סמך קול באלמה, יצא עליו שמועות רבות שהוא עבר עבירות מפורסמות בכל ישראל שהן אסורות, גם אותו מותר לגנות. אלא שבאופן כזה, שהאדם עבר רק על כמה עבירות לתאבון, בשונה מהסעיף הקודם שהחופץ חיים דיבר על אפיקוירס, ששם הוא אמר שלא צריך שום תנאים, כאן צריכים כמה תנאים שמבוארים כאן בבאר מים חיים, וכפי שהחופץ חיים הסביר זאת גם לאל בכלל ד' בסעיף ז', ובכן הפרטים שנצרכים ליתר כזה של סיפור בגנות אדם שהוא מומר לתאבון בעבירה אחת, אז הם כך. דבר ראשון, כמובן צריך שהידיעה שאותו אדם עבר עבירה על עבירות חמורות היא תהיה ידיעה ברורה, או שמוחזק בפי כל אנשי העיר מחמת שמורות הרעות שיצאו עליו. דבר שני, כמובן שצריך שאותם עבירות שאנחנו עבורה מחליטים להוציא אותו ולהגדיר אותו כרשע, הן באמת עבירות חמורות שמפורסמות בכל ישראל לאיסור, כגון אכילת דברים אסורים וכיוצא בזה. התנאי הנוסף שצריך לא להגדיל את העוולה יותר ממה שהיא. תנאי נוסף שצריך לכוון לתועלת, דהיינו כדי שיתרחקו בני אדם מדרך רשע כשישמעו שמגנים את אותו אדם, ואולי הוא בעצמו גם כן יכול להיות שישוב על ידי כך שהוא ישמע שמגנים אותו. זה נקרא לכוון לתועלת, אבל אסור לכוון מתוך שנאה וליהנות מהסיפור. והדבר החמישי שצריך, כפי שמבואר ברבינויינו בשערי תשובה, שבאופן כזה שאדם מספר על אדם רשע, אם הוא לא יכול להוכיח אותו לפני שהוא מספר, אז צריך לכל הפחות להקפיד לא לספר בגנותו בסתר, רק לספר זאת לפחות בפני שלושה אנשים או יותר, וזה בכדי שלא ירננו עליו ויגידו עליו שהוא שקרן או חונף ונהנה בסיפור לשון הרע, אלא אם כן מדובר באופן שהוא מפחד שאם הוא ישמע שהוא דיבר בגנותו אז אולי יוכל להרע לו, או שהוא חושש מחשש מחלוקת, אז מותר לגנות אותו אפילו שלא בפני שלושה. אבל כמובן, כפי שכבר אמרנו קודם, כל הפרטים הללו נצרכים רק כשאנחנו באים לגנות אדם שמומר לתאבון בעבירה מסוים, בעבירה אחת, חוץ מחילול שבס ועבוד הסקויחובים, כמו שאמרנו. אבל מי שהוא מומר להכעיס, או מומר לתאבון בכל התורה כולה, או לשבת או לעבודת כוכבים, או אדם שהוא אפיקוירס, או מוסר, או מלשין, וכל כיוצא באילו, כפי שלמדנו את הדינים שלהם לאל בסעיף ה' וסעיף ו', אנשים כאילו מותר לגן אותם, ולא צריך שום פרט ושום תנאי מותר לגנות אותם ללא הגבלה כלל וכלל. עד כאן להיום בעזרת השם.